גם בזיסמן בסיום המחצית. אשדוד מובילה לרחובות 21-15, המחצית הראשונה 11-10 להפועל ראשון לציון. בנס ציונה 19-7 למכבי תל אביב, שמשחקת היום מול מוצקין. אלו הם העדכונים, תודה לדין אלמס, ללימור שפיגל ולאלון סגל. אקרמן, עדכונים כשאנחנו פותחים את המחצית השנייה. תראו, ברמת השרון זה די פשוט, ראובן יוספוצקי רוצה מהקבוצה שלו להמשיך, להמשיך ולהמשיך. אנחנו גם שמים לב שסטויאנוביץ' לא מצליח להיכנס למשחק בגלל השמירה הטובה, ובצד השני אצל בני אינגל שוב לחטוף 17 שערים במחצית, זה קצת יותר מדי, צריך יותר אגרסיביות, אבל יכול להיות שבהרצליה צריכים להתחיל לחשוב קצת על העתיד, משהו צריך לשנות שם ברמה הגנתית, כדי שבאמת הקבוצה הזאת תנסה ותצליח להגשים את המטרות שלה, כי זה כרגע ממש לא עובד. כן, יש לנו מורחק ראשון במחצית הזו לבני הרצליה, כבר פותחת בצרות. כן, פותחת בצרות, ואני מזכיר לך שבאמת ההגנה של רמת שרון יצרה שש הרקפות מתפרצות, שהתבטאו בחמישה שערים במחצית הראשונה. אז בואו נראה מה יהיה, הגרנה של ממש מאוד אגרסיבית. אתה רואה, עוברים כל הזמן, 3, 2, 1, 2 קדימה, לא משנה מה. מירקוס עם שער שני קופה. אם כי הפעם זה לא הולך. גיא נגר מורחק לשתי דקות, יש שם מפגש בין מירקוביץ' לקפון, לינגרן נותן את זה לטל הרשקוביץ', חייב עזרה, לא מקבל, והמומנטום במתפרצת היו היה. 18-12, עוד דקה ו-10 שניות. אתה מאמין שלהרצליה אין שום שער במתפרצת? הכל בסדר. אני מאמין. כמה עיבודים יש להם, אמרנו? שבעה. אתה מבין, הכל זה, הכל קורה אצלם באמת. יש להם באמת שני שחקנים מאוד מאוד יצירתיים, וכך הם מפקיעים, גם לא יותר מדי, כן? 11 שערים מחצית. אבל גיל יעקב סיים מחצה שלהם 15% עצירה לעומת 47 של ירין רוטברג. כן, ואתה יודע, מלבד רוטברג ראינו את עדר שנכנס לשער, יואב עדר שנתן עצירת פנדל אחת, זה נתן עוד אש למומנטום. ועכשיו סטויאנוביץ' בהתקפה הזו, כדור חזק שלו, סגירה מצוינת של מירקוביץ' בהגנה. קצת זהה, מיד נגבו וסגרו את הפינה הזו. לוזון בחוץ בפעם השנייה. ראינו את יותם טל שנכנס. מירקוביץ', גיל יעקב לוקח את הכדור הזה. שימוני הולך על זריקה, עזרה טובה של מירקוס בהגנה. קופן, כמה קילו סוכריות הבאת היום? רגיל, חצי קילו, אבל בלי סוכר. לא, אבל כמה הורדת עד עכשיו? איזה גול של יותם טל הראשון שלו. מברוק ליותם טל. אוכלים אותם בבודדות, לא ברביעיות חמישיות. לא יכול לי להשן בחצי. הבנתי. היה מעניין עם אדם פלטקביץ', הוא ריאלי הבחור. מה אתה אומר על אופיר פינס פז בתור שבו שיגלות כדוריאן? לא חושב מי יושב ראש. אבל זה לא חשוב. ממש לא, באמת שלא חשוב. בלי לפגוע בפרסונה, כן? אולי בכל זאת יש מישהו שיעשה את התפקיד הזה חשוב? אי אפשר במבנה הנוכחי. במבנה הנוכחי זה פוליטי וכאלה. אבל זה תמיד יהיה פוליטיקה בספורט הישראלי, זה תמיד יהיה פוליטי. למה הספורט הישראלי נכון? נו, בסדר, אתה יודע שאנחנו לא ניפטר מהצרה הזאת אף פעם. אז אני אומר, אנחנו לא עלינו להיות נחותים, ינדרטלים. סתם משלים עם זה. לא משלים, אנחנו שומעים. גיא נגר חוזר מהרחקה וכובש את השער השני שלו. 19-13, היתרון של רמת השרון נותר יציב. 4 דקות במחצית השנייה. אוקיי, גלו!
שימוני, ליברטי. זריקה טובה של מירקוביץ', גיל יעקב פותח לא רע את המחצית הזו. זריקה לא טובה של מירקוביץ', אבל גיל היה במקום. גיל בכל מקרה במקום, וזאת עובדה. וקפון, איזו יד מהירה. אלעד קפון, שער שלישי. 19-14, האם הקאמבק של בני הרצליה מתחיל? רמת השרון לא רוצה לראות את בני הרצליה רצים במשחק הזה. משחק התקפה מבוקר, מסודר, מהיר, לא? שימוני, מירקוביץ', רצה להרוויח זמן בהתקפה אצלי. שוב מירקוביץ', שימוני בקפיצה, גיל יעקב שם, והכדור הזה יש שלו, עצירת נוספת של גיל יעקב, הרבה יותר ממוקד במחצית הזו, ושער קל מהעבר השני. פאסבק ראשון של הרצליה. תקראו לזה הרבה זמן, שים לב לפער. פעל יושקוביץ, שער שדה שני שלו. יש לו גם פנדל, הוא בסך הכל שלושה כיבושים היום. לוזון, מירקוביץ'. זה לא כדור ללוזון. מירקוס מחכה. זה כדור לפיבו בן 23. עוד עדן מירקוס. סטויאנוביץ' פנוי, משחררים אותו, והוא יורה פנימה. I'm out. ולדיצה סטויאנוביץ' עם שער מספר 4 ומגלחים חצי ממנת הפרש שעמדה לרשותה של רמת השרון. This what we are doing, this is not getting down to defense. This is very slow, and then you start running one each other, you don't know what to go. You got your position, what you are running. Milan go there. Don't run to the wing, keep your position. What you are keeping the wing and leave Stojanovic. Keep Stojanovic, leave the wing. Okay? Now be calm. עמיד, אתה חוזר, okay? מה? אני את סדר, לאט, יופי. עמיד, עמיד, איפה אתה? עמיד, אתה במספר אחד בהגנה. You are number two in the defense, okay? 3 and 4 with Tomer, I'm speaking now. 5 and 6. Okay, now in the attack. Kitzoni, in the left back. אתה מתחלף עם תומר. בסדר? היידה, קדימה, גייס. ואישית עליו אם אתה לא מתחלף. אתה מתחלף עם תומר. We play Hugo and stay in the center. Hugo with double cross. Hugo in left side and double cross. היידה, קדימה. שלום, אוקיי? איבת לפנב מביא אש ואשן למשחק, אבל הרבה תשוקה, הרבה תשוקה. בעיקר מביא הרבה תלפיים. 19-16, זה השער הנהדר של אלעד קפון, שער מצוין, במסגרת כמחיקת ההפרש כאן באולם אורנים. רק 3 שערי יתרון לרמת השרון, שפתחה את המחצית הזו ביתרון 17-11. היפיפות, היפיפות קצת. זכיחות קצת. זכיחות או היפיפות? גם וגם. היפיפות גורמת לזכיחות. מירקוביץ' קצר לטלפנב. משחק ההגנה שם עם עזרה של נגר. יוחאי. יותם טל מנסה, ושניים סוגרים את מיסטר לוזון. הייתה טובה של יותם טל, אבל גם התגובה של גיל יעקב, אופי של מחצית יש לו. נגר, ניסה, נתן שם גליץ' כמעט עד שלט הפרסומת. ורוטברג עם הצירה הראשונה במחצית הזאת, לפנב. הולך לפינה, כדור טוב, ושוב גיל יעקב! נותן כאן הצגה במחצית הזאת. 5 עצירות שלו במחצית השנייה, שאנחנו בסך הכל נועלים 7 דקות.
זה מומנטום ששוער נותן לך חמש עצירות בשבע דקות, זה מומנטום שאתה צריך לנצל לחמישה שערים. איזה כדור, איזה כדור גדול ששולח שם ולדיצה סטויאנוביץ' ליותם טל. ליותם טל, לטל הרשקוביץ. ההגנה של רמה שבאמת התלהבנו מנה בחצי הראשון לא קיימת ברבע, מה שנקרא בחצי הראשון של מחצית השנייה. וואלה, אנחנו בשליש הראשון של המחצית השנייה וזה כבר שני שערים, זה הכל. ושוב גיל יעקב. שש עצירות שלו במחצית הזו, קפון! 19-18, איזה קאמבק נפלא! נרצליה פשוט מתפוצצת עם פתיחת המחצית הזו. אלעד קפון כבר עם ארבעה שערים. 7-2 בתשע הדקות הראשונות של המחצית. והעסק לא עובד. רמת השרון חייבת שער, הם תקועים. לא, הם כבשו, כבשו לדעתי כמה, כן, שני שערים במחצית הזו. זה השלישי של אופר, זה השלישי במחצית הזו, וזה השער הראשון של אופר לוזון במשחק. ואני מקווה שכולם ראו איך להכניס את הכדורים לאופר, כמו שתומר הכניס, לא? מבין? לא בדברים שאתה לא יכול לעשות. הוא לא ילד. ואת זה הוא עושה בצורה נהדרת, מושלמת. כן, כי הוא קיבל את הכדור כמו שצריך, תאבין, אינבאון. אתה אמר, ליד ה... ליד הקולטת, ואז אף אחד יכול לעצור את זה. בעבודה שלו יודע, אבל לא להתחיל לרחף לעבר כדורים. סטויאנוביץ'. אני רואה לך, שמה. גול חכם. אני רואה, אתה יודע, אני מנסה לראות איך הוא מסתכל על השער, ומתי. אתה מבין? עם העין העקומה. הוא כל הזמן מסתכל, הוא כל הזמן מביט, הוא מצלם ולא מצלם. תראה כמה זה, שים לב, מוציא זריקת מותן. אתה מבין למה הוא יודע, אתה מבין, הוא יודע בדיוק שההגנה אפס חולמנית. לוזון, לפנב, הגיע הזמן לראות שער בהתקפה מסודרת של רמת השרון. קפון, קפון היה היחיד שהרים יד, אז מתכעסים להם, אתה מבין? לידו אף אחד בכלל לא מנסה. זה בחור שמטר 98 שאף באוויר, כן? הוא נותן שם עוד 90 סנטים בגובה. תרימו ידיים. קפון. אברדולוביץ'. אוברק, אברדולוביץ'. השלישי של אוברק מול הקבוצה שבה הוא שיחק בשנתיים האחרונות. לפנב משתחרר ולקרוב. לפנב עם שמונה שערים, הסקורר המוביל במשחק. הטופ שלו. סטויאנוביץ' מאבד כדור, לא מקבל שריקה, וזה הולך לפנב שחייב לעשות שער. וגיל יעקב עוצר ונותן תקווה גדולה לבני הרצליה. דקות גדולות שלו. דקות גדולות שלו. ספק שלושה שערים ב-11 דקות ועצר שבעה כדורים. כולל אחד על אחד, שמע. כדור יורד אל הפינה לטל הרשקוביץ. יש מי שרואה משחק ויש את סטויאנוביץ'. שישה שערים לבלביצה, סטויאנוביץ', 22-21. השוויון באוויר. אשדוד מנצחת את רחובות 37-33, אסה מנצחת את הפועל רמת גן 30-28. לא אמרנו שלא נדבר על זה? אז האורדונים מפסידים שם. אני לא מבין, שחקן פינה, היה לי שמצב לא טוב, אוקיי? הולך וזורק לי את הזריקות המתוקמות. קודם כל נעשה גול.
אחרי זה לפרפראות שתוביל דו ספרתי. אני לא מתלהב מהדברים האלה, אני קודם כל באמת רוצה לראות את התוצרת. אני חושב שפרפראות היה אחד המדורים החביבים עליי בעיתונות הכתובה בשנות ה-70. אתה ירושלמי, אין לי ציפיות ממך אחרת. היית ירושלמי, אתה סתם מתמחה. אוי אוי אוי, איזה ימים, איזה ימים, פרפראות. חפש את התמונה. היה לכם פעם עיתון רציני שם, כל העיר, הוא עדיין חי? בירושלים? כן. העיר, קוראים לו היום. לא, כן, כל העיר, כמובן, אחד הרציני. כן? כן. פעם זה העיתון טוב. נכון. הרבה יותר בארץ. שמעוני. טוב הגנה, טוב הגנה. נשאר כדור של רמת השרון בהתקפה. לפנב נותן חיוך, חיוך של כעס בעיקר. תשמע, לא שחק עם מצבים, בסך הכל, תשמע, אני לא ראיתי על מה הוא כועס, אבל הגנה עשתה את זה. מירקוביץ', הלט לפנב. הנה בוריס עשה עבודה, נו יאללה. וגיל יעקב עוצר את איוון, ושוב מגיע איוון, ופעמיים גיל יעקב. איוון חייב לנוח, הוא חייב לצאת בשתי דקות להירגע, הוא בטירוף. לא, לא, אני לדעתי אתה טועה, יש מכת שבע, זה הולך להיות השוויון של בני הרצליה. לא, אני מדבר על איוון לפנב. אני גם מדבר עליו, הוא היחיד שעוד מנסה בהתקפה. כן, אבל הוא מנסה לבד, ואתה מבין, ולא הולך. אז לא הולך, יורדים דקה לשבת, לנוח, סדר דופק, רואים בחוץ מה קורה. ודברים מסתדרים. הוא לוקח על עצמו באמת הרבה, אבל אם זה תוצרת. טל הרשקוביץ עם מכת שבע של בני הרצליה. הוא זרק היום את הכדור היחיד של בני הרצליה ודייק מהקו. הנה שוויון רגע, לא? אותו שוויון, אמרנו. שתי זריקות שבע היו, אחת כבש הרשקוביץ ואחד עצר האיש הזה, יואב עדר, השוער השני של רמת השרון. טל הרשקוביץ, טל הרשקוביץ, ושוב עדר עוצר, האיש למשימות מיוחדות. יש נפח, יש נפח. ויש תגובות מהירות. כן, יש נפח. 22, 21, זה הולך להיות צמוד ומותח. יש נפח, ורובן הולך על המומנטום, משאיר אותו, כי ירין נחלש באחוזים, ירד מאוד באחוזים במחצית הזו. טוב. ושוב גיל יעקב. שוב גיל יעקב. ושוב קלפנב, לא, זה היה בוריס וקסמן שנרצה. ואני לא מבין איך בוריס, אני לא מבין איך בוריס לא עושה מזה גול, אבל... וואו, השוויון מגיע עם מירקו. הנה השוויון. דן מירקוס כובש, ונרצליה מוחקת כאן פיגור שישה שערים. רדולוביץ' עם ההטייה הזו שם את מירקוס באחד על אחד בקלות. שוויון 22. אנחנו כמעט אמצע הדרך במחצית השנייה. לא, לא, זה לא ילך ככה, זה לא, תשמע, ככה זה לא ילך. ככה זה לא ילך. לינגרן בסדר? לינגרן בסדר. זה לא ילך, זה מה שקורה, תאמין שהקבוצה באמת, היא יצאה מחדר הלבשה, והתברר שהיא לקטה בטפשת נפוצה, אתה מבין? ואין שטות שהיא לא עושה. מה, אתה זורק על המגן, על השוער. בכוח ללכת, בכוח זה לא ילך, צריך טיפונת מוח, לא יותר מזה. אתה באת היום בשירת צרופה. שורס חרוזים מפינה עד פינה. כן, האקדמיה שקלה, היא התלבטה ביני לבין דילה. ובחרה בו בסוף. כל הכבוד. הפתיע אותי. הפתיע אותי. ולדיצה סטויאנוביץ' קובע מהפך. זה מדהים מה שעושה כאן בני הרצליה. שבעה שערים של סטויאנוביץ' במחצית זה היה 17-11 לרמת השרון. רמת השרון בהלם. רמת השרון ספגה 12 שערים ב-15 דקות. זה כמעט כל דקה שער. זה כמעט כפול מהמחצית הראשונה, הלו. כן. הנה לוזו. הנה עוד פעם. מכת שבע. אתה רואה גם את השינוי בהגנה של
הרצליה, לא משהו, רק רוצים, כן? לא תגיד, התחילו לעשות כאן באמת שיטות, רק רוצים קצת יותר ומתלהבים מהפך. אז זה מאפשר לשוער להבין לחלק עם הגנה ארוך קצר, להבין, והוא לוקח המון כדורים על הקצר, כי רק תלפנת מתרומם, ואז אם מרימים לו ידיים, הוא הולך בכל מקרה על הקטע של קצר, וזה משאיר לו, המון מרחב לגיל לעבוד. שילון 23, פעם שלישית עמית גל מהקהל, יש לו 3-3, אין לו שערי שדה עד עכשיו. ואנחנו עם כמעט 14 דקות לסיום המשחק, זה הרבה מאוד זמן. המשחק הזה, משחק חדש בהחלט. רדולוביץ', מחט ומהיר, אוברג, שער רביעי. גיא קרן, אקס הספונסר והיושב ראש של בני הרצליה. הוא כבר לא ספונסר או רק יושב ראש? כן, אקס ספונסר ויושב ראש. כסף הוא נותן. היום הוא אחד מהספונסרים של בני הרצליה, הוא הקטין את הנוכחות שלו. שם כאן מספיק, כל הכבוד. שוויון 24. שוויון 24, אנחנו בכיוון הדקה 20, בכיוון סגירת השליש השני במחצית השנייה. מילן מירקוביץ' עם 5 שערים היום לזכות רמת השרון. אוברג רדולוביץ' נעצר, זהו קפון, שוב רדולוביץ'. ההגנה של בני הרצליה עולה גבוה. סטויאנוביץ', איזה גול, ולדיצה סטויאנוביץ' עם השמיני שלו, אוטוטו בספרות כפולות. אני לא אוהב את השופטים, אתה יודע, עכשיו זה אוברג וזה, באים למאמנים, בעיקר רובן, אתה יודע, שר נימוסים בהליכות, ספסל, אני יודע מה דיבר שם. רובן באמת, אתה יודע, זה האיש הכי נמאס בענף, לא מרים קול. בסדר, דיברו, זרקו משהו, מה קרה, זה מזה, שופט טוב לא שומע. כדור טוב ללוזון, וזה כדור משבעה מטרים, וגם תהיה הרחקה לשתי דקות של אלעד קפון. לוזון כבר אחראי אדום! מה אדום? אלעד קפון מקבל אדום, והשופטים זיהו שם עבירה ביתי ספורטיבית שמחייבת אדום. שים לב לזה, בום, זה אדום, אדום אדום. עבירה מסכנת חיי אדם, נקרא. ואתה יודע מה, בני הרצליה מאבדת כאן את אחד הכלים החשובים שלה. מוטי אנגל נכנס לשער, אולי הוא יעשה את מעשה עדר מהצד השני, גם הוא לא מצליח. עמית גל עם הרביעי שלו מהקו. קצת טוב של אופן לוזון. כן, פנדלים. אני חושב היום קופמן שמבחינת הפיבוטים לוזון יותר דומיננטי מדן מירקוס. כי סוגרים טוב את מירקוס, נכון? סוגרים גם את מירקוס וגם את המוסרים שלו. את אוברג ואת סטויאנוביץ'. אנחנו מדברים על המחצית השיחה, על משחק ההתקפה של שניהם, וזה אני מדבר. כן, כן, ברור, אני אומר, פשוט לא אומר, אופה, נייס. איזו עזרה, סטויאנוביץ'. כי הוא לא מתרומם, אז קל לי פה. הכדור הזה עובר דרך שימוני, מגיע לעמית גל, שוב שימוני. אני אם המשחק הזה הולך להכרעה צמודה בינתיים, כך זה נראה. חיסרון מספרי של בני הרצליה לעוד דקה 0-5. כן, בינתיים שיביון, אבל מה אתה... הנה מירקוביץ', עמית גל, עבירה עליו, כדור משבעה מטרים, ושוב ההזדמנות של רמת השרון לקבוע כאן יתרון ולתפוס את המשחק הזה.
העבירה של נגר. עמית גל, פוסה. הפעם הוא עשה כאן משהו... משהו לא ברור. לא ברור, אני מסכים. משהו לא ברור ומשהו אסור. כדור... מי שראה, מי שראה. פעם שלישית שהם עוצרים כאן... לא, פעם ראשונה שהם עוצרים מכת שבע ומסכים. אבל מי שראה את מגזין ליגת האלופות השבוע, ראה קבוצה מסידה ככה משחק, ששואר יצא לשניים וחצי, וניסו להקשיט מעליו, ו... מדבר על בראבו. מה? כן. אתה מבין? וקלט את הכדור, ופשוט... לא, אני רואה בליגת האלופות בכדורגל. אתה מדבר על זה? גם בכדורגל היה משהו נכון. כן, ניסו להקשיט כאילו זריקת שבע, וטיק טק טוק זה הפך להפסד, אחרי מסוים בהתקפה הבאה. כדור טוב של סטויאנוביץ', תשעה שערים שלו. לא יכול לזרוק, אם אתה רוצה לנצח במשחק, במשחק צמוד של מכה פה, מכה שם, לא יכול, אתה לא יכול לתת לו לזרוק. יותר מדי. לא, אני אומר, שים לו חליפה. עצרו אותו במחצית הראשונה. בסדר, אבל עכשיו שים לו חליפה, גם הוא מתעייף. שימוני. שימוני נבלם. שימוני שומר על הכדור, מירקוביץ' חיפש את לוזון בקטנה. מהלך החם של מירקוביץ', אבל ההגנה קלטה את זה בזמן. לפנב מחטיא. לפנב לא טוב. אמרת שיקח אוויר. לפנב לא טוב. הוא חייב לצאת לנוח. הוא לא טוב, עושה בלגן. 10 הדקות האחרונות במשחק הזה, מותחן כאן ברמת השרון. 26-25 לבני הרצליה, שהייתה בפיגור 6 שערים בתום המחצית הראשונה. טל הרשקוביץ תופס את הפינה הרחוקה. לינגרן, מירקוס, רדולוביץ', סטויאנוביץ', קופץ וכובש שער נפלא. זה המקום. העשירי שלו. זה המקום. איזה שחקן. ולדיצה סטויאנוביץ', בית ספר לכדוריד. כמה כבר יש לו? 10 שערים. הבטחתי לך דו ספרתי. הבטחת לי. הפעם אתה עומד במילה, קופמן. אתה יודע, דו ספרתי בלי 7 מטר, כן? זה לא ש... הכל מהשדה, הכל חי. לפנב, למירקוביץ', חייב להבקיע, וגיל יעקב! אם נראה את זה עוד פעם, תראה מה קורה פה, אתה מבין? זה כפון המורחק. שים לב, גיל סוגר את הקצר הקרוב אליו, כן? ופשוט, מי זה, מירקוביץ', הוא זורק עליו. גם עייפים, גם עושים שטויות, לא קרה כלום. בהגנה, בטר עליהם באמת ל-4-5 התקפות, שיראו מה קורה בזה. שוב, רדולוביץ', הבריחה כאן נמשכת. והרצליה פשוט נותנת כאן בראש עוד רדולוביץ' עם 5 שערים צרות צרורות לרמת השרון. קיבלו 17 שערים ב-20 דקות. In the attack, you go one-on-one, you go one-on-one, you go one-on-one. Finish, finish the ball, finish the ball. You are shooting outside, what are you afraid? Finish the goal. Change disket now, completely. We got now 8 minutes. Okay, 8 minutes. Slowly, clever, calm, okay? Ben, אתה באמצע. Calm, okay? יותם, אתה במקשר שמאל, אוקיי? But you change in defense. You can't for the defense. תרוץ להגנה. אם אתה לא מצליח לרוץ להגנה, אתה יורד ל-2, ואתה ב-1. בסדר? And guys, defense, defense, come on. With the defense 5-1, אוקיי? היידה, קדימה. יאללה, בואו. זה הזמן, יאללה. תרימו את הראש, יאללה, אפ, אפ. רמש, שלוש. הוא מודאג, רואים שהוא מודאג ומוטרד. ברור. יהיה אחד ללחוץ על הכדור. קודם כל בוא נראה מי זה יהיה ועל מי לוחץ. זאת אומרת, ללחוץ ישראלי זה ללחוץ על, איך קוראים לו? על... סטויאנוביץ'. סטויאנוביץ', האחרים, מה שנקרא, תסתכלו. אבל זה מה שקורה.
מחצית, תשמע, תראה כמה שוער משפיע. יש לך את סטויאנוביץ' בצד השני, הנה אשתו של גיל יעקב שיכולה להיות מרוצה מהיכולת שלו במחצית השנייה, כמובן. וגיל יעקב משפיע כאן על המהפך הנהדר של בני הרצליה במשחק הזה. יותם טל, כדור משבעה מטרים לזכות רמת השרון. ועדיין גיל יעקב לקח גם את הכדור הזה. 7:30. על הקו המתגל. הפעם הוא כובש. 5-5 מהקו למתגל ש... לא, סליחה, 5-6. החטיא זריקה אחת מול גיל יעקב. לא מגיע, מי זה היה שם? לינגל. לא, אותו אנגל, אנגל עצר אותו? כן, הוא זרק לו הרכשת שם, נו. זה היה לאנגל או לגילי? לדעתי לגילי זה היה, לא? כן, אולי, לא זוכר את זקנה. אבל במצב לא רע. מי? את. זקנה, כן, תודה. לא בדיוק, זה מסוכנת. 29-26. פשוט שחקן מדהים, הסטויאנוביץ' הזה. ולדיצה סטויאנוביץ'. הנה יותם טל, כדור קצר לליברטי, מירקוביץ'. יופי. סימן את הרחוק והגיע לקרוב. עכשיו השאלה הגדולה, האם רמת השרון מסוגלת לעשות קאמבק? אנחנו מתקרבים אל 6 הדקות האחרונות. המחזור החמישי, ליגת ווינר, המשחק הזה צמוד ומותח. רדולוביץ'. מירקוז מתופף ומוציא מכת 7. לוזון עושה את המעשה האסור. שימו לב ללוזון במאבק שלו. מירקוז נתן לו שם, נכון? בוא נאמר גבולי, שהפעם מה שנקרא... דו צדדי. לא דו צדדי, במשפט שלמה לוזון לא היה צריך לקבל את השם. סטויאנוביץ' על הקו, פעם ראשונה על הקו, מול עדר, והוא מכניע אותו, 12 שערים לבלדיצה סטויאנוביץ', 30-27 בני הרצליה, והקהל של בני הרצליה על הרגליים. אנחנו מתקרבים ל5 הדקות האחרונות אל הפינאלה של בני הרצליה, אבל עכשיו הזמן של רמת השרון להגיב. בן ליברטי משתחרר ופוגע טוב. ליברטי עם השער השני. עוד מעט נגמר שעון, רבותיי. כן, את זה הם יודעים, אבל זה 30-28. בן אינגל עכשיו עם פסק זמן. כל שער חשוב. קיבלנו משחק, היה נדמה שזה נגמר בסוף המחצית הראשונה. כן, אבל מחצית שנייה, אתה יודע, איך אני אגיד לך, אני עדיין מחפש את ההגנות, מחפש את המאבקים וכאלה, הרצליה רק רוצה קצת, לא משהו נקרא. Look, look, we are making now. You're playing 2-on-2 in that side. If there is 9 meters, if there is 9 meters, we're making on that side, we're making 9 קוברה, אוקיי? קוברה, דניאל is waiting on the short. אתה מבין את המחכה? יעשו שם, בצד ההוא משחקים 2-2, בצד ההוא. אך אם יש 9 מטר, ולדיצה יבוא, קוברה יבוא, אתה תחכה בין 1-2, בוא ונגע בפינה. יש? היידה. היי, היי, שימים את זה. חבר'ה, 5 דקות, שימה. דן. אם אני רואה את המתיחות מתלבשת בין סטויאנוביץ' לבין קלפנב, אני מקווה שבשתי הקבוצות, מה שאני רואה, גם הם רואים, סיום המשחק, לא משנה מה יהיה, כל קבוצה מתלבשת על הסוס שלה ומרחיקה אותה מהמקום. אנחנו לא צריכים לראות פה באמת תגרה סרבית, יש לנו מספיק את האלימות שלה. סטויאנוביץ'. טוב, לוזון, טוב. לוזון קיבל שם אחת באף. כן, זה בעיה שזה הכתף מגיע לפה. אבל נתן, ראית איזה סוס הלוזון הזה? לא מהיר,
אבל גם סוס זקן זה סוס. אדולוביץ', עדר לוקח את הכדור הזה, שינוי מעניין בשער. עדר עם הקריאת שדה ראשונה. מנסה לקבל את הזה, הוא בן ויג, הוא מקבל את זה לכם מיירים. ומעבר השני, ליברטי נעצר אצל גיל יעקב. נגר יכול לסגור עניין, איזו ירידה להגנה של עמית גל. וזה לא סגור, יותן טל לליברטי, עמית גל לא זורק, נותן ליותן טל, עבירת תוקף, אומרים השופטים, על זה שורקים עבירת תוקף. לא ראיתי מספיק טוב, אני לא רוצה להגיע בה. בוא אני אחכה לריפלי, אני יותר חכם. אני חושב שהוא שחרר כדור, אבל שמע, השופטים שרקו, שים לב. מה אתה אומר? אני לא סגור על זה. אני בכלל לא, אבל שוב, קרוב יותר. ארבע דקות ושבע שנים. אנחנו כולה שבוע אחרי יום כיפור, אתה כבר רוצה להתחיל מחלק השופטים. אתה תעשה את זה גם ככה, מה זה משנה מחר? נכון, נכון. אדולוביץ', שוב הגנה טובה של לוזון, יותר טל, חייב להבקיע! לא! גיל יעקב בעוד עצירה ענקית! יפה מאוד. ומעבר השני, הרשקוביץ' טועה! הרשקוביץ' עם הטעות הזו, עדר לקח את זה? מה אתה אומר? לא, אני לא ראיתי קו הרוחב. השופט ראה. השופט היה על קו הרוחב. כן, השופט זה. זה היה מעבר, גם לא היקפו. הרשקוביץ עולה, דורך על הקו. עוד לא עבדה תקוותה של רמת השרון. שלושה כדורים אחרונים, כל קבוצה לא עשתה שעה. ליברטי. עבירה עלה. כדור של רמת השרון. הזמן רץ. הפער סגיר כשיש יותר משלוש דקות לסיום. ליברטי עם יותר קל משמאל, מירקוביץ' מימין. שחקים כאילו דקה 12 עכשיו. עופר לוזון, מירקוביץ'. הכדור הזה הולך למירקוביץ' שעולה גבוה, וגיל יעקב מצליח בשיניים לעצור את זה. הם לא פוגעים. וגיל יעקב נותן תצוגת ענק במחצית השנייה. אנחנו בהתקפת המפתח של המשחק, בני הרצליה עם כובשת כאן, עושה צעד גדול בכיוון הניצחון, עם הפרש של שלושה שערים. 18, 17 עצירות. כולל פנדל אחד. 14 בחצי הזה. כן. לא. כן, 17 בזה? כן, נדמה לי שכן. 17 בסך הכל, אני אומר. כן, הוא היה עם 3 או 4. 3. בוא נאמר, 13, 14 עצירות בחצי הזה, זה יפה מאוד. מדהים. חצי השנייה שלו, מדהימה. רק מראה לך כמה רמת השרון פריחה בראש. בוא נעליתם ב-6 פלוס, אלוהים אדירים. כמה אתם צריכים? 50? מה שעשו במחצית הראשונה, מילה מירקוביץ' וטלפנר, הם לא עשו בשנייה, זאת הודעה הגדולה שלנו. הם כמעט לא ירדו מהפרקט. והם הולכים, אתה יודע, מול החברים שלהם, מול בני ארצם. אתה יודע, מהקטע השני, מהצד השני, ואתה זה מתבטא, אתה מבין, פה שטות, שם שטות, ובסוף מחצית שנייה זה רק שטויות. סטויאנוביץ' לרדולוביץ', הם יודעים ששאר כאן סוגר עניין, עבודה טובה בהגנה של ליברטי. בארבע הדקות האחרונות ההגנה של רמת השרון עושה כאן יופי של עבודה. גם בצד השני עושים עבודה לא רעה. אקרמן עדכון. תשמע, אם עכשיו הרצליה מבקיעה, אתה הורס לי את זה, שם לי פומפון ושולח אותי צ'ורטי באוזניים. בסדר. אחוז של גיל יעקב כרגע 39% עצירות, זה אחוז שבדרך כלל מספיק כדי לנצח משחקים. אתה כל הזמן מרובני בעצם נותן את כמות העצירות שלו, אז זה אחוז וזה באמת גבוה. זה אומר נתון, אנחנו לא קיבלנו את ההפרדה למחצית השנייה, אבל במחצית השנייה זה נתון מטורף כנראה. אני אעשה לך את זה באחורה. והנה מגיע מירקוס ששם כאן את בני הרצליה קרוב קרוב לניצחון חוץ ענק בביתה של רמת השרון, שירדה להפסקה ביתרון 17-11. לא מאמן. בוא נגיד ככה ש... אני עושה פה 14, הוא ב-50% עצירה בחצי שני. נגר עם העבירה הזו והוא מורחק לשתי דקות. שזה בדיוק מתחבר, אתה מבין אם אתה... הרחקה שנייה שלו, צריך להיזהר עכשיו. איזה נגמר פה. הוא לא יחזור. הוא לא יחזור. רמת השרון תסיים את המשחק הזה ביתרון מספרי, לפחות כרגע. הזמן רץ, הכדור הזה הולך לעמית גל, מירקוביץ'. נסה להכניס את לוזון
את לוזון? זה לא לוזון, זה ליברטי שעושה תנועה יפה. לוזון מחדש משחק, ליברטי, מירקוביץ' מחטיא את זה. שמע, מכת שבע, פורקה. לא ראיתי. למה לדבר? אני לפני חג, אני לא רוצה מה שנקרא. הרי הוא זורק. המאמן שלו אומר לא היה כלום, זה רק חופשי. עמית גל מדייק מהקו, האם זה יספיק? כנראה שלא. המאמן שלו אומר לזה, לא היה כלום, זה רק חופשי. תכף איזה פרטיה כמה שם. אבל אסור לפני החג. שישה שערים של עמית גל קופמן, כולם היום מהקו, הוא לא כבש שער שדה אחד. ופלח לא כבש היום, העצירה של עדר, ההזדמנות, מרקוביץ' לעמית גל, וההפרש, שער אחד בלבד. קח טיים אאוט, קח טיים אאוט, בני, הלך המשחק עוד רגע, קח טיים אאוט. לבני יוצלי אסור לאבד את הכדור הזה, רדולוביץ', יש עבירה, השעון רץ, האם בכל זאת תהיה כאן דרמה? רצה, רצה. עכשיו יש פסק זמן של בני אינגל, אנחנו 27 שניות בול לסיום המשחק, שער אחד, זה היתרון של בני הרצליה. קודם כל הוא במינוס אחד השחקנים, כן? והדבר היחיד שצריך לשמור עליו זה הכדור, אוקיי? הדבר היחיד לשמור עליו זה הכדור. אני מאמין שרמת שרון יבוא בשלושה אישי, על כל האחורי שלו, שהוא לא ימסור אותו. יש לנו חצי 30 seconds, אוקיי, we have 30 seconds. ולדיצה, come to the ball, to like this. Go to 9 meters, 1-9 meters, hey. ולדיצה is going with the ball with Mirkus. When it's 9 meters, then you have an option. Hey, if there should be running back to defense like crazy. היידה, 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 let's go. רמת שרון יכולה עכשיו שכדור לא אצלה והיא צריכה את הכדור רק להרביץ. ברגע שהכדור מגיע לסלאביצ'אט, תוריד לו פצצה על היד, אולי יש שם לוזמון. 27 שניות, 31-30. נאבקים פה גם בכדור, גם ביכולת ובניסיון של היריב וגם בשעון. אז מה צריך? צריך פצצה. סטויאנוביץ' עם מירקוס יחדשו את המשחק מפסק הזמן הזה של בני אינגל. הנה סטויאנוביץ' רוצה לסגור עניין. נעצר, השעון רץ, זמן אין. לא על הכתף, 40 שניות. סטויאנוביץ' מנסה לחדור, כובש, סוגר עניין. בני הרצליה תנצח את המשחק הזה. 13 שערים לולדיצה סטויאנוביץ'. זה לא משנה כלום, אין שער, ובני הרצליה אחרי הפסד למכבי תל אביב חוגגת כאן היום ברמת השרון את הניצחון הרביעי שלה העונה, ניצחון ענק שהיא מוחקת פיגור 6 שערים מהמחצית הראשונה, משחק מדהים. יופי של קאמבק, קוצרת את רמת שרון ה-13 שערים, אחד שלא היה, כי זה לא היה פיגור, אבל לא משנה, לא נספור ככה. 13 שערים, הרוויחה גם את השוער שלה, המשחק הכי טוב של העונה, מחצית של 50% עצירות, חלקן באחד על אחד, עשתה קולות של הגנה לפחות ברצון,